בוא נגיד שני אנשים נפרדים, אוקיי? עכשיו, נגיד הבחורה אומרת לבחור, לא רוצה אותך. נניח. עכשיו יש כזה פרספקטיבה שהבן אדם אומר, אוקיי, אני מאחל לך שיהיה לך טוב עם מישהו אחר, שתצליחי עם מישהו אחר. אני מאחל לך בהצלחה עם מישהו אחר, אני מאחלת לו בהצלחה עם מישהו אחר. עכשיו השאלה היא, אם נניח נגיד מישהי לא רוצה אותך, ואתה אומר, המחשבה שאומרת, אני אשמח שיהיה לה טוב עם מישהו אחר, זה ביטוי, כאילו זה וואו, כמה אתה אוהב אותה, שאתה מוכן, אתה רוצה שיהיה לה טוב עם מישהו אחר, או שזה סימן שאתה לא אוהב אותה. נגיד שאתה נגיד נפרד במישהי, נגיד אתה נפרד במישהי, ועכשיו אתה יודע שהיא הכירה מישהו אחר ומתחתנת איתו. עכשיו, אם אתה תלך לחתונה, ואתה תשמח בשמחתה, זה כביכול אומר, וואו, כמה הוא אוהב אותה, שהוא אפילו כל כך רוצה שיהיה לה טוב, שאם טוב לה שם, שתהיה שם, או שזה אומר, אתה לא אוהב אותה בכלל, לכן אתה מוכן לראות אותה עם מישהו אחר. האם זה שאתה מוכן לראות אותה עם מישהו אחר, או רוצה שיהיה לה טוב עם מישהו אחר, או מוכן שיהיה לה טוב עם מישהו אחר, או משהו מישהו אחר, האם זה אומר כמה אתה אוהב אותה שאתה מוכן שיהיה לה טוב עם מישהו אחר, או כמה אתה לא אוהב אותה ולכן אתה רוצה שיהיה לה טוב עם מישהו אחר, כי אם אתה אוהב אותה, לא היית מוכן שתהיה מישהו אחר. בעיקרון אני חושב שאם הוא אוהב אותה באמת מוחלט, אז כן, יש אפשרות שהוא באמת יהיה לא יהיה מוכן. לא, שהוא יהיה מוכן. שהוא יהיה מוכן. אם הוא אוהב אותה מכל הלב, שתהיה רק איתו. שום, כאילו, בלי תנאים ובלי שום דבר. יפה, עכשיו מה עשית? שאלתי שתי אופציות, אמרת לי אופציה אחת ולא נימקת. למה? מה? כי? כי אם הוא אוהב אותה ללא תנאים, אז הוא לא צריך את זה שהיא תעשה לו טוב. לא? אבל אתה מסוגל גם לראות את ההיגיון שאומר שאם באמת היית אוהב אותה, לא היית מוכן שהיא תהיה בין התאים משהו אחר? לגבי זה, כי נגיד שיש מישהי שאתה אוהב אותה, נגיד שיש מישהי שאתה אוהב אותה, ואז אומר לך, תקשיב, לא טוב איתך, אני רוצה את מישהו אחר. אני לא אוהב עליה מוחלט, אני אוהב בגלל... נניח שיש מישהי שאתה אוהב אותה באמת בלב שלם, הכי אוהב אותה בעולם. יום אחד היא אומרת לך, תקשיב, יותר טוב לי להיות עם מישהו אחר, עם החבר שלך. עכשיו יש פרספקטיבה להגיד, אוקיי, אני כל כך אוהב אותך, לך איתי איתו. אני כל כך אוהב אותך, שרוצה שיהיה לך הכי טוב, אם לא טוב לך איתי, אז שיהיה לך טוב איתו, רק שיהיה לך טוב. נכון, אבל יש פרספקטיבה להגיד, שאם באמת היית אוהב אותה, לא היית יכול להגיד לה כזה דבר, לא, תישארי איתי. נכון, הוא שתיהן נכונות. זה התשובה שלכם, ששתיהן נכונות. כן, גם לא זמני. אין כוח לחשוב, אומרים שניהם נכונים. למה זה, למה? אבל זה לא אהבה שאתה אומר למישהי. זה תלוי. תישארי רק איתי, כי אני אוהב אותך, כאילו, אני לא מבין. למה לא? כי אתה חושב רק על האינטרסים שלך. מה הקשר? מה הבעיה בזה? יש שאתה אוהב מישהו, זה לא האינטרס שלך? זה לא אהבה. אהבה זה להיות קצת בעבר לאינטרס. המחשבה שאומרת, דוגמה, מישהו אומר לו משהו, אומר לי, היא לא מתאימה לי, אבל אני באמת אשמח שיהיה לה טוב עם מישהו אחר. כאילו אני אוהב אותה. אז אם אתה אוהב אותה, למה אתה לא איתה? לא, המחשבה... זה לא מספיק. הוא לא רוצה. שאלה היא מה האמת. האמת היא שהמחשבה של יהיה לה טוב עם מישהו אחר זה ביטוי לאהבה, או ביטוי לחוסר אהבה? זה יכול להיות גם וגם. אתה. אני חושב שאם הוא אוהב אותה... אני כאילו מתעקן. אם הוא אוהב אותה באמת, אז הוא יגיד לה, אני אשתנה ואני אעשה הכל כדי להיות כמו, לתת לך את מה שהוא יכול לתת לך, וכאילו... אפילו יותר. ואם אומרת לו, אבל אני מעדיפה להיות עם מישהו אחר. אז אתה רוצה לדעת, אתה בודק למה... אמרת לך, בלי למה, אין למה, אני רוצה להיות איתו. יש לה מעט כולות ולך, אני לא אעשה. אבל אם אתה אוהב אותה באמת, באמת, אז... אז זה יתשחרר. אם זה לא זה גם, אז מה, אין עוד אפשרות, זה הדעה שלי. מה התשובה באמת? אז קודם כל בוא נגדיר מה זה אומר אוהב מישהו באמת. אז בוא נניח שההגדרה לאוהב מישהו באמת, פירושו, רוצה בטובת השני גם לחשבון טובתך. נגיד שזאת תהיה ההגדרה. שנייה, נניח שההגדרה תהיה רוצה בטובת השני, גם אם זה על חשבון טובתך. האם במקרה כזה להגיד, אני אשמח שיהיה לו טוב עם מישהו אחר, האם זה ביטוי לאהבה או לחוסר אהבה? אהבה. מחויב? לפי ההגדרה הזאת? לפי ההגדרה הזאת? כן. מה הייתה הגדרה אותך? נניח שההגדרה אומרת, לאהוב מישהו פירושו, אני רוצה שיהיה לה יותר טוב, שיהיה לה טוב, גם אם זה בא על חשבוני, על חשבון הטוב שלי. אבל זה לא אהבה.
זה עושה לו טוב. אבל המינימום... ברור, ברור, עושה לי טוב שטוב לה, גם זה על חשבון הטוב שלי שתהיה איתי. אבל הבסיס... אני מוכן להרגיש רק כדי שהיא תרגיש טוב, נגיד שזה נקרא לאהוב. הכל בסדר, אבל אם היא לא איתי, זה לא... כאילו, זה לא עומד בתנאים... למה לא? למה לא? בתנאי הסף שתהיה איתי, מה אכפת לי? אז אהבה זה שתהיה איתי. מוכן להרגיש רע, אבל שתהיה איתי. אבל זאת ההגדרה, אבל היא לא עכשיו. בוא נניח שההגדרה של אהבה זה אומר שאתה רוצה בטובתה, גם אם יהיה לך רע, גם אם היא לא תהיה איתך. אבל האם המשפט שאומר, אני רוצה שהיא, אני שמח שתהיה איתו, האם זה ביטול אהבה או לחוסר אהבה? רגע, לפי ההגדרה הזאת? כן. אז לא שמח שהיא... יש פה עוד שאלה שצריך לשאול. לא, הוא צריך שהיא לא רע, יש פה עוד שאלה. אז קודם כל אמרנו, בוא נגדיר מה זה אומר אוהב אותה, אוהבת אותו. זו שאלה ראשונה. אבל שאלה שנייה, זה האם אתה באמת חושב שיהיה לה יותר טוב איתו? אם אתה לדוגמה נגיד חושב, נגיד שמישהי רוצה גבר גבוה. נניח שהיא רוצה גבר גבוה, נניח. נניח שאתה לא גבוה. נניח שאתה חושב שהוא יותר גבוה ממך. נניח שאתה חושב שיהיה לה יותר טוב איתו ממך כי הוא יותר גבוה. אז מהצד שאתה רוצה שיתמלא רצונה גם על חשבון רצונך, זאת אומרת, עדיף שאני אשאר לבד, כדי שהיא תהיה איתו, כדי שיהיה יותר טוב איתו. בנך באמת שאתה חושב שהוא יכול למלא לה חיסרון שאתה לא יכול למלא לה, ואתה באמת חושב שאם הוא ימלא לה את החיסרון הזה, באמת יהיה לה יותר טוב. אז מהצד שאתה אוהב אותה, שנייה רגע, אז מהצד שאתה אוהב אותה, אז באמת השיגיון שאתה תרצה אפילו שהיא תעזוב אותך, ותלך תהיה עם מישהו אחר כדי שיהיה לה טוב. תעזבי אותי, לך תהיה עם מישהו אחר שעכשיו יותר טוב. אבל יש הרבה מצבים שאתה לא באמת חושב ששם יהיה לה יותר טוב. שנייה, okay. יש מה היא רוצה, יש מה אתה חושב, האם אתה חושב ששם יהיה לה יותר טוב, מה אתה חושב? לא איפה אתה חושב שלך יהיה יותר טוב, איפה אתה חושב שלה יהיה יותר טוב. אם אתה חושב שלה יהיה יותר טוב איתך, אז במקרה כזה להגיד אני מאחל לך בהצלחה שם, זה כמו להגיד אני מפחד להגיד שאני רוצה אותך, כי אתה לא אוהב אותה מספיק. אם היית אוהב אותה מספיק, לא היית אומר לה אני מאחל לך בהצלחה שם. עוד פעם, מהצד שאוהבים מישהו, אנחנו רוצים שיהיה לו טוב, אז מהצד של יהיה לו טוב, אז אם אתה חושב ששם באמת יהיה לו יותר טוב, אז יש היגיון בלהגיד לו שאני מאחל לך שתצליח שם, כי באמת שם יהיה יותר טוב. כי אתה חושב ששם יהיה לו יותר טוב. אבל אם אתה לא חושב ששם יהיה יותר טוב, אז המשפט שאומר, אני מאחל לך שיהיה לך שם בהצלחה, נגיד, הוא לא באמת ביטוי של אהבה, הוא כאילו ביטוי של אהבה, אני כל כך אוהב שיהיה לך שם בהצלחה. אבל זה לא האמת, כי אם באמת היית אוהב, היית אומר, אני רוצה להיות איתך, נגיד. אז זה כאילו מחזיר את זה למקום של, האם אתה אוהב אותה, למה שלא תהיה איתה אתה? מה שהרובריקה פה שהכנסתי, זה עד כמה אתה חושב ששם יהיה לבן אדם השני יותר טוב בלעדיך. זה תלוי גם בזה, אם אתה חושב שלשני יהיה יותר טוב בלעדיך, זה בית אחד, שאם אתה באמת חושב על טובתו, אז מהצד שאתה חושב על טובתו, עדיף לו להיות בלעדיך. אבל אם אתה חושב, אבל אם אתה לא חושב ששם יהיה לו יותר טוב, ששם יהיה לו יותר טוב בלעדיך, אז למה אתה מאחל לו בהצלחה בלעדיך? כי אתה לא אוהב אותו מספיק, אם היית אוהב אותו מספיק, לא היית מוכן שיהיה בלעדיך. כן, אז היא תסבול. גם לא תסבול, אבל לא תהנה יותר, או לא יהיה לו יותר טוב, לא יהיה לו יותר טוב, למה ויתרת? אם היית אוהב, לא היית מוותר. יכול להיות שאתה מוותר, כי בגלל שאתה לא אוהב אותה. נכון, כי אם באמת היית אוהב, לא היית מוותר.